הבאים לעושות סדר, פאנל חודשי של הטלוויזיה החברתית בנושא נשים, מיליטריזם ושלום. בתוכנית היום נעסוק בנכבה, הפעם מזווית פמיניסטית. ב-15 במאי 1948 הכריז האום על הקמת מדינת ישראל. אזרחי ישראל מציינים את האירוע בשמחה ובחגיגות בתאריך העברי ה' באייר. אלא שבין אזרחי ישראל יש גם רבים אשר עבורם מסמל ל-15 במאי את הנכבה, את האסון של העם הפלסטיני. איתי באולפן דוקטור ספה אבו רביה, אשר עשתה את עבודת הדוקטורט שלה על השפעת הנכבה על נשים בדואיות בנגב, רואן בשרת, דור שלישי לנכבה, ונהד סקיס, פעילה חברתית. לפני הדיון נצפה בקטעים מתוך הסרטון עדויות של נשים על הנכבה שיצרה רנית ג'רייס. يوم فاتوا على البلد هاجموها آخر هجوم لقوا غير الختياريات ما كانوش كم واحدة لسه متخبيات بالبلد محل هيك تبان هذا حطوا فيه تبن للبقر بخزنه لسه متخبي هو مع الختياريات ولد عمره 16 سنة ياسر علوطي اسمه كانت دار هنا هون عن حارة المنزول لسه اطلعوا معهن من مع النسوان طلعوهن لما استهدوا عليهن طلعوهن هن ماخذينه لغاد شوي طخينه يا عمي احنا كنا معين لما اجت الطيارات اجت على الساعه 5 ضربات قال قمت انا اركض عجنتي شويه عجين ناخذ شويه خبز معنا واخوتي ما كانوش الشباب كلها كانت تفل بدي أخبز صرت أحط كل الرغيفين سوا أطلعوا عجين عملت شوي وأنا قاعدة أبوي عم بيشرب قهوة ولا فات أبو محمود الهواري كامل يركض ويصيح قال له أبوي ولك شو في يا أبو محمود قال له بيتنا راح تركت الخبز ولحقته كنت هيك بعرفش كيف شو صغار لحقته لهون ولا لقيتهم صاروا يقيموا الردم كان له أخت كانت بصف اسمه فوزية والوحدة طلعوها ميتي بس شعر أشقريك وما كانتش محروقة بس لما طلعوا مرت كامل وابنه كانوا محروقين عاد اللي طلعونا صاروا يطخوا نحنا آخر إشي طلعنا على الأرض قعدنا برا وشتا بتشارين بتشارين شو شتا عنا شتا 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 ما بدناش نطلع ما بدنا نطلع اجوا الجيش صفونا انا بحكي عن بيت اهلي يعني صفونا كلياتنا هيك وبدنا نرجعون صرخت لهم امي قالت لكم دخلكم نحن بنطلع بنقعد بالشتا برا وما تقتليش الاولاد كيف كانت البلد لما رجعتي متذكري كانت فاضي شو وهري شو فاضي عم بقول لك اول ما رجعت فتنا الطريق من هون ماشيين و ميلت على هذا البيت أشوف شو صار فيه بعد البتلة في الأرض والكلاب عم تأكل فيها كان طفل بين إيديهم يأكلوا فيه فاتت وراي مرت خالي قلت له لك اطلعي شو هتشوفي بتقدريش يا كتير تلغلبي قالت لي إلا تفوتي اطلعي قعدت مدة أحلم فيه هذا الولد كيف كانت الكلاب ما دفنوش بيقوا هياك العطلة במובן מסוים, הנכבה מהווה אירוע מכונן בעיצוב הזהות הפמיניסטית, פמיניסטית פלסטינית. כיצד השפיעה הנכבה על הזהות הפמיניסטית שלכן דווקא? רואן, שאת מסתכלת על עצמך כפעילה, לא רק פעילה חברתית, אלא גם כפמיניסטית, פמיניסטית, אפילו לוחמת, איפה הנכבה נמצאת בתוך הסיפור הזה? קודם כל, כל הסיפור ששמעתי באמת על הנכבה, זה היה עם סבתא שלי. אז כאילו, אני גם סיפורים של גיבורות ממעלול, אז שמעתי את זה מסבתא שלי, עם החברות שלה אז במעלול. אז זה השפיע עליי מאוד, וכאילו רציתי, זה מודה, רציתי להיות גם כמוהן. כאילו, הבנתי שאנשים, הסיפור של הנשים הפלסטיניות בנכבה היה מאוד מאוד מוסתר. אף אחד לא דיבר על זה. רק לאחרונה באמת מתחילים לעשות מחקרים ולדבר על זה. אבל רק אז
הבנתי את המשמעות של הכוח שלהם שהיה בנקבה, מה שהם עשו, איזה תפקידים לקחו. עכשיו, באיזשהו מקום דווקא הנשים האלה שעברו את הנקבה, הן היו סוג של מודל לחיקוי, של דמות שביטאה כוח, שביטאה התגברות. כן, בזמן שהגברים הלכו, יצאו מהבית או הביאו כסף, הם היו, הם תחזיקו את הבית. הן שומרות אחותם. שפה עד פעם, מחקר שלך גם גילית, שבעצם... הפוך. אצלי. Okay. קודם כל, את סיפורי הנקבה שמעתי וחוויתי דרך סבא שלי, ולא דרך סבתא שלי, אבל כאשר התחלתי לחקור את, את אירועי 48 ואת השפעתם על הזהות של ערבים בנגב, ובכלל את האורל היסטורי בנגב, אז התחלתי דווקא עם הגברים. התחלתי לראיין גברים, ושם שמעתי סיפורים מאוד מובנים, בדיוק איך מספרים היסטוריה או איך מלמדים היסטוריה בבתי ספר. סיפורים שאפשר לומר, לקרוא אותם אפילו בספרי היסטוריה. סיפור לוגי, מובנה, עם האירועים, אבל בעיקר שעסקו או תיארו איך נלחמנו ביהודים ומאיזה מקום עברנו לאיזה מקום, תיאורים יותר גיאוגרפיים והיסטוריים, בעוד שהיה מאוד חסר לי הסיפור של הנשים, ה-hair story, ה-oral history, כפי ש... ועל זה עשית באמת את הדוקטורט שלך, ושם אבל גילית שהקשר של הנשים לאדמה היה חלק מהזהות המגדרית שלהם, מהזהות האמיתית שלהם. קודם כל, טרם הגעתי לנשים, כאשר ניסיתי לאתר נשים דרך הגברים, הגברים אמרו לי, אבל לא תקבלי את מה שאת צריכה, כי נשים לא יודעות לספר היסטוריה. כאשר איכשהו הצלחתי לאתר, חברה מאוד פטריארכלית ומסורתית, איכשהו כשהצלחתי להגיע ולאתר נשים ערביות בדואיות, בנות דור 48, הם בעצמם התנגדו לספר היסטוריה, ואמרו לי, אנחנו לא יודעות לספר היסטוריה. ואז התברר שהן מספרות יופי של סיפור. תפני לדוד שלי, תפני לאבא שלך, הם יודעים לספר. מה שמלמד יותר על ההקשר שבו מסופרת היסטוריה, על הלגיטימציה החברתית לספר היסטוריה, ועל מה היא היסטוריה, מה המשמעות של היסטוריה. ואכן, כאשר התחלתי לראיין נשים, זה היה עולם ומלואו, הן סיפרו ממש, כמו שראינו בסרטון, את השפעת 48 והשפעת המלחמה על הבניית הזהות המגדרית והאישית שלהם והמשפחתית הקולקטיבית, האובדן ומשמעותו. בעצם אפשר ללמוד המון על תהליכי ההישרדות שלהם, על המלחמה, על התלאות שהן עברו, אבל בעיקר על התפרקות המבנה החברתי ההיררכי, על התפרקות יחסי המגדר, על הערכים שעבדו ועל משמעות האדמה דרך הנשים הרבה יותר מאשר דרך הגברים, משום שהם חוו את החוויה על בשרן. נעד, כמה את מרגישה שהסיפור של הנכבה הוא חלק מהפמיניזם שלך היום בתור אישה פלסטינית ישראלית? קודם כל, ההישרדות עצמה היא גרמה לי לכוח, ממש, לראות את ה... את הנשים, את אשר עברו, כי גם אני שמעתי מסבא ואיך נטשו את הבתים וכו'. אני חושבת, ותמיד אמרתי, זה נתן לי כוח להבין שבאותה תקופה חלק מהבורות, הבורות, לא רק אצל הנשים, ממילא, אצל הנשים הייתה בורות שאנחנו כולנו יודעות באיזה, איזה אחוז של בורות הייתה, כן. בלי לתייך. וגם אצל הגברים. והבורות הזו גרמה לאובדן ארץ בכל מובן, בכל מובן המילה. הבנתי שאני צריכה להתחזק. הפמיניזם שלי, מהנכבה התחזקתי בפמיניזם שלי. אני נגד בורות. אני חושבת שאם, אמנם זה לא הנושא, אם המדינה נותנת הרבה יותר לחינוך, היינו מגיעים לשלום יותר. ככה. הרגשת בטן של אמא. אני חייבת לציין אבל שממבט מחקרי מערבי חיצוני, מעיניים חיצוניות וגם מעיניים כמובן ישראליות מערביות, כפי שאני ראיתי איך המחקר מתייחס לקולות של אנשים, הקולות של אנשים הם חבויים, הם לא נשמעים. אני הייתי צריכה להיכנס לתוך המרחבים הפרטיים המופרדים בנגב של אנשים, בנות דור 48, 100 גברים, בשעות הבוקר וכולי, ושם להיות נוכחת ולראות בעצם איך הן מספרות את ההיסטוריה, בין אם הן מודעות לזה שהן עושות את זה ובין אם לא מודעות לזה. הקולות האלה הם לא נשמעים, אבל ברגע שנכנסים ושומעים את השפה ולומדים את התרבות ומבינים בעצם ורואים בעצם איך הם מנכיחות, גם לוקחות את הילדים לאדמות שלהם וגם מספרות להם כמה ערך היסטורי יש לדברים שלהם וכמה ערך משמעותי בחינוך הילדים שלהם יש לנשים עצמם בהעברת בעצם זהות העקירה וזהות הנכבה ולחנך את הילדים שלהם לזיקתן. אני חייבת להגיד שמה שאני חושבת או הניתוח שלי לאיך שזה קרה, שבאמת הסיפור של אנשים לא מושמע, זה בעצם הגברים, הגבריות נלקחה מהם.
ב-48. עם האדמה. עם האדמה, אין להם עבודה, אין להם אדמה, אין להם פרנסה, אין להם... במיוחד ביפו, בעיר שהם... הגברים היו מאוד משכילים, מלומדים, כל זה, ופתאום אין להם כלום. אז בעצם, כדי להחזיר את הגבריות, הם אלה שצריכים לספר את הסיפור של ההיסטוריה, והנשים מאחורה. ואז זה גם משליך על החברה הפלסטינית, שהיא חברה גם פטריכלית. של מול אובדן הכוח הזה של הגברים, בעצם הנשים היו צריכות למצוא את הכוח כדי להמשיך את החברה, לבנות מחדש. נכון. כן, אבל זה בהחלט. גם קשור למבנים החברתיים שלנו. מן הסתם, אני מדברת יותר על הנגב, גברים נהגו לספר היסטוריה מחוץ לשבט, נהגו להיות אלו שבעצם אמונים על סיפור ההיסטוריה כלפי החוץ, בעוד שנשים היו מספרות את ההיסטוריה כלפי פנים. אבל מה שהם מספרים רואים... כלפי פנים, זה מה שמעצב את דור העתיד. נכון, כמובן. בסוף, נכון. אנחנו, תראו, אני רוצה שאנחנו נראה עוד קטע אחד. כשאנחנו מדברות על פמיניזם, אז צריך להבין שפמיניזם דורש קבלה והכלה של האחר. לא הם ואנחנו לא מנצחים ומפסידים, אלא ציור של מציאות הרבה יותר מורכבת. לפני כמה ימים הגיעה משלחת של יהודים מדרום אפריקה אל יער לוי, שנמצא ממש ליד קיבוץ לוי, שבעצם עומד על חורבות הכפר לובי, הכפר שממנו המשפחה של האכספה מגיעה. את הפארקים והיערות הקימה הקרן הקיימת לישראל, שגייסה לשם כך תרומות מיהודים מכל רחבי העולם. חברי המשלחת הגיעו להתנצל בטקס מיוחד שהם ערכו ביחד עם העקורים, עקורים מן הכפר, על כך שהם, לא, שלא ביודעים, סייעו בעצם את טשטוש ההיסטוריה של המקום. בואו נצפה. This village of Lubia was a place of life, dwellings of families, planted trees, water wells, and houses of prayer. We, your children from the South African diaspora, came to this place, this village of Lubia, to confess a sin which was done inadvertently by us. This is the forest that we planted, whether we like it or not. Whether we knew it or not, the money that we donated to the JNF bought the seeds that grew into these trees that cover your houses, your wells, and your sacred places. What we thought to be an offering of goodwill was turned into theft and raid, assisting in the destruction of this village. This inequity was done by us in our names. We are handing over pledges signed by scores of other Jewish South Africans, at least 200 other Jewish South Africans who, like us, wish to commemorate, acknowledge, and make symbolic reparation to the people of Lubia and their descendants. As a Jewish South African, I wish to declare that whether as a child or as an adult, I have made a donation to the Jewish National Fund. Such a contribution was made prior to my understanding the true and hidden role that the JNF has played in Israel-Palestine. אני מוכן לקבל התנצלות מכל מי שחושב את עצמו שהוא היה גורם ויש לו השפעה על מה שקרה ומה שהוא יכול להשפיע או לעשות פתרון שייתן לי את זכויותיי על האדמות שלי שאני השארתי, ההורים שלי השאירו לפני 67 שנים. המשפחה שלך מצד האימא הם מהכפר לובי. כן. איך הם הרגישו? איך את הרגשת? אני מאוד התרגשתי. אימא שלי גם מאוד התרגשה. יש פה קודם כל הכרה והנכחה של השיח שהיה פנימי, משפחתי, בתוך המשפחות שחיות בלובי. יש לזה נראות ציבורית פתאום. יהודים מדרום אפריקה מכירים בעוול שנוצר, שלא ביודעין וכולי. זה אני חושבת צעד מאוד גדול לקראת איזשהו תהליך של פיוס, למרות שהוא לא נושא תוצאות בפועל, מכיוון שאנשי לובי לא יחזרו ללובי, אבל עצם ההכרה ועצם זה גם שהייתה לפני שנה גם מסירת אל-עטרף, תהלוכת השיבה, הייתה לכפר לובי, זה כבר שם את הכל בתוך קונטקסט, בתוך הקשר יותר חברתי, שיש כבר יותר נראות ציבורית, פלסטינית, אבל גם קצת ישראלית, לכל הזהות של הזהות המקום, או זהות האדמה, או הזיקה לאדמה, שזה כבר משהו שנהפך ליותר ציבורי, וזה כבר יוצא מהגבולות המשפחתיים או השבטיים. אז זהו, עכשיו, זה, בעצם בכל מסע ומתן, כשמדברים על מסע ומתן כדי להגיע לפתרון של הסכסוך, בעצם המנהיגים, גם בהווה וגם אלה שבעבר, עסקו תמיד רק בפתרונות קדימה. לא מדברים על העבר, לא מאבדים אותו, לא מכירים בו.
אולי הדיון בזכות השיבה בחברה הישראלית, ונדמה לי שגם בחברה הפלסטינית במובן מסוים, נע בין פחד קיומי של הישראלים, לבין איזו דרישה לעשיית צדק של הפלסטינים, שלא תמיד הם מוכנים באמת ורוצים לממש אותו הלכה למעשה. האם בקשת הסליחה, כמו שראינו, למשל בדוגמה הזו, הפיוס הזה, הוא אפשרי בכלל? כי הרי אי אפשר יהיה להגיע שכולם יהיו מרוצים לגמרי. לא כולם יוכלו לקבל את כל מה שהם רוצים. האם הפיוס צריך להיות מבוסס על ההכרה או על מימוש בשטח? צריך לי לענות. אני חושבת ששניהם צריכים ללכת ביחד. אני חברת הנהלה בתיאטרון עברי ערבי, מקום שאני מאוד גאה בו. הזמנו את פרופסור היסטוריון אילן פפה, והוא דיבר בנושא והיה מהמם ומקסים. למה אני מדברת על שני המישורים, גם הרגשי, גם העבר, גם עתידי, והוא נגע בהתאמת, וזה ברור, ואני בכנות מבינה את הרגש של העם היהודי. אני מבינה את הרגש של האיום, תחושת האיום. בהחלט, תחושת האיום, דמוגרפיה. Okay. ואילן פפה כך אמר, חבר'ה, זו אחריות שלנו. כמובן הוא יהודי שחשוב לו שהמדינה איך מתקיימת בעוד 1,000 שנה. אוקיי. Okay. כן, ומנקודת מבט שלו אני רק רוצה להמחיש את הרגש של אילן פפה שככה השתחל. הוא אומר, זכות השיבה, אחריות שלנו. שלנו מתכוון ליהודים. בהחלט. Okay. זכות שלנו, איך שאנחנו קיבלנו 1.5 מיליון רוסים ואתיופים וכו', מאוד מצחיק, פשוטו כמשמעו, זה שלפני 2,000 שנה הייתה לו זיקה ויש לו זכות לבוא, וזה שנולד פה ועדיין הבית שלו ברחוב יפת, אין לו זכות. אז שניהם ביחד. כן, הוא דיבר על חלק מהאחריות, ברור. כמובן, ועל האיום, ואיך אפשר לשלב. אוקיי, רומן, את מרגישה שהעניין של הפיוס יכול להתבסס על ההכרה בעוול, או שממש ביצוע ממשי של זכות שיבה? אני הייתי אומרת שהכרה זה צעד ראשון, תיקון זה צעד שני שחייבים לעשות אותו, אבל אני לא לוקחת את כל האחריות רק על היהודים. אני חושבת, אם אנחנו מסתכלים על המדינה הזאת כמקום לשני העמים, לשני הלאומים האלה, אז אנחנו חייבים לקחת בחשבון גם יהודים וגם פלסטינים. ופה אני רוצה להגיד על השותף שאני רוצה ליהודי, על הדרישה שלי של מיהודי. אני לא רוצה שותף מפחד. אני, מי שעכשיו צריך לפחד על הקיום שלו זה הפלסטינים ולא היהודים. חד משמעי. מי שעכשיו יש רדיפה... מה שאתה אומרת, זה לא מי שצריך לדעת, האיום האמיתי הוא הפלסטינים ולא היהודים. הרדיפה עכשיו היא לא נגד יהודים. הרדיפה הסתיימה ב-1944 נגד יהודים, הרדיפה עכשיו זה נגד פלסטינים. יש הריסת בתים בנקב, יש הריסת בתים בלוד, ברמלה, בחלנסה, בטייבה, ביפה, בדיור. הרדיפה עכשיו היא נגד העם הפלסטיני. אז אני רוצה שותף יהודי שיהיה לידי במאבק שלי, שהוא לא מפוחד, לא מפחד. אני לא יכולה לחיות עם בן אדם שהוא כל הזמן מפחד ממני. בינתיים המצב כמשמעו הוא באמת הרדיפה היא נגד הפלסטינים. אז אני רוצה שותף שיקח אחריות. או שותפה, נכון. שותפה יותר נכון. שותפה שתיקח אחריות איתי על תיקון העוול שנגרם. שפה? אני חושבת שמשליחים עליי פחדים קודמים. אני לא חושבת שאני מאיימת על מישהו. אני המיעוט הנרדף כאן. כמו שציינה רואן, כרגע, מה שנעשה כרגע, פרקטיקות הנישול, הן קיימות וקורות כרגע בנגב, ובכל מקום אחר, הריסות בתים וכל... כן, אני חושבת שמשליחים עליי את הפחדים שלהם. אני חושבת שהם צריכים להתמודד עם הפחד שלהם לפני שאנחנו בכלל מדברים על איזושהי שותפות. אבל אני כן חושבת שתהליכי ההכרה יש בהם איזה דאבל משמעות. יש בהם להכיר את ולהכיר ב. להכיר את הנרטיב שלי, את הסיפור שלי, את ההיסטוריה שלי, ולהכיר באחריות שלכם כלפי העוול שנגרם לי. וזה חייב להיות הצעד הראשון. ברגע שתלמידים ילמדו כבר בבתי הספר גם את ההיסטוריה, היסטוריה פלסטינית לצד ההיסטוריה הציונית או הישראלית, ויכירו באחריות שלהם לעוול שנעשה לפלסטינים, מכאן אנחנו יכולים להתחיל. אבל כל עוד יש צד שלם פה, שהוא הרוב והוא החזק, שלא מכיר ולא יודע וגם לא רוצה להכיר ב ולא להכיר את, אז אנחנו מאוד רחוקים מהעניין הזה. אבל לגבי השיבה, גם כחוקרת אני רואה, מהעיניים המחקריות שלי, אבל גם כפעילה אני רואה שהפרקטיקות של השיבה מתרחשות. אנחנו כל הזמן חוזרים
לא, אנחנו לא חוזרים לחיות באדמות שלנו ובכפרים שלנו, אנחנו כל הזמן חוזרים למקומות שמהם נעקרנו, אנחנו מבססים את הזהות של הילדים שלנו. והקשר לא ניתק. כן, בדיוק. אנחנו חייבות לסיים. אנחנו בקושי הצלחנו לגרד את פני השטח, הדיון היה מרתק, ואולי פתח לכולנו איזשהו טיפה חריץ כזה בדלת, לראות קצת את הסיפור האחר, המרחיב יותר של מה שקורה כאן. תודה רבה, רוואן בשרת, שפה אבו רביע, נייד קסיס, תודה רבה לכם שהצטרפתם אלינו. תודה רבה. ותודה לכם. עד הפעם הבאה.